שלום ושבת שלום, היי שרון. היי אורי. שלומך? בסדר, אתה? שישה ימים של... שישה ימים, נכון? שישה ימים, שישה ימים. בואו ניתן להם קרדיט של... היום זה יום. נכון. כבר אנחנו מסיימים אותו. של ממשלה חדשה. כן. איך אתה מסכם את השבוע הראשון? מעולה. יש לי להגיד. אבל אני מסתכל על נתניהו, ההתעקשות הזאת של... לקרוא לו ראש ממשלה, להידבק לסמלי שלטון. לדעתי זה ילדותי, באמת, פשוט ילדותי. אני לא מבינה את מי שנמצא סביבו, כלומר, אם הוא מתעקש, את יודע, כל בן אדם יכול להתעקש על מה שהוא רוצה, אבל היום שמעתי את... כן, צחי הנגבי. צחי הנגבי דיבר אצל ליאת רגב בשעות צהריים, והוא אמר, נראה מה ראש הממשלה יחליט, ולרגע התבלבלתי, כי הוא דיבר על בנימין נתניהו, ו... לא, אבל העובדה שמחליטים להידבק לזה, זה מין בניית תודעה. בניית תודעה מוטעת. כן, אבל זה ילך ויעלם. ככל שהממשלה, ככל שהזמן יעבור, זה ילך ויעלם. זה אי אפשר להחזיק עם זה. זאת אומרת, הוא לא ראש ממשלה שיכול לבצע. כי זה לא נכון. לא, זה לא נכון. הוא לא יכול עכשיו לשלוח את הכוח לאיראן. לא, אין. זהו. יש גם את הסיפור של הגריסה, של המסמכים. בוא נגיד לך, זה פרסום של הארץ. כן. הליכוד מכחיש מכל וכל, גם את זה צריך לומר, גריסה של חומרים. כשהגיע בנט ללשכת ראש הממשלה, טענו שם פקידים, או מישהו מהפקידים, שהייתה גריסה של חומרים. במידה וזה נכון. לא יודעים מה ולא יודעים כן. במידה וזה נכון, זה כמובן חמור. חמור, כן. טוב, נתחיל עם רועי קייס, נכון? כן. רועי, שלום שלום, מה שלומך? שלום לכם, אחר הצהריים טובים. בוא נתחיל עם הר הבית. זה היה לכאורה לפחות בשעות הצהריים די תוסס, אבל זה איכשהו נרגע, נכון? נכון, עכשיו צריך לומר די רגוע, אבל בשעות הצהריים ממש לא היה רגוע באזו הר הבית. אחרי תפילות יום השישי הייתה מעין תהלוכה של כמה מאות תושבים מתפללים, תושבים ממזרח ירושלים, שכמה מהם החלו לידות אבנים לעבר כוחות הביטחון, כוחות המשטרה באזור ההר. היו שם קצת עימותים, וגם היו מעצרים, 14 ממפרי הסדר נעצרו. צריך לומר, זה מגיע שלושה ימים אחרי צעדת הדגלים. היום ראינו גם קריאות בשבחו של הנביא מוחמד, זה תגובה למעשה על הקריאות בצעדת הדגלים נגד הנביא מוחמד, אבל אין ספק שזו היא תזכורת לכך שגם המצב בירושלים ויחוד בהר הבית עדיין מאוד מאוד מתוח, גם אם זה נראה שסך הכל צעדת הדגלים עברה בשלום. במקביל כאמור, הלילה אנחנו ראינו באמת את תקיפה של חיל האוויר נגד יעדים של חמאס ברצועת עזה, גם מתקן לשיגור רקטות, גם מתחמים צבאיים באזור חאן יונס, דרום הרצועה וגם במרחב העיר עזה. תגובה... בעקבות, בדיוק, שיגור הבלונים. תגובה, כן. כן, כן, ברור. בהחלט צודקת, תגובה לשיגור בלוני התבערה במהלך היממה האחרונה. היום צריך לומר, אנחנו לא ראינו אירועים חריגים, לפחות לפי שעה, וגם צריך לומר שהתגובות של חמאס, סך הכל מאוד, הייתי אומר, חלביות, לא יותר מדי מתלהמות. הנה מה שאמרו בערוץ אל-אקסה של חמאס, ציטטו את אחד מהדוברים של הארגון, בהקשר של התקיפות הלילה, בתגובה לשיגור של בלוני התבערה, מי עזה ל... هنا. أكد فوزي برهوم الناطق باسم حركة حماس أن قصف الاحتلال لمواقع ما هو إلا مشاهد استعراضية للحكومة الجديدة من أجل ترميم معنويات جنوده التي انهارت أمام صمود وضربات المقاومة. إن ارتكاب الاحتلال أي حماقات تستهدف شعبنا ومقاومتنا ستكون المقاومة له بالمرصاد. כן, יכול להיות, רואי, שהתקופה התקיפה, תגובה התקיפה, החריגה צריך לומר, מול בולונים לא ראינו תגובות מהסוג הזה, עושה את העבודה. כן, תראה, אני חושב שאנחנו צריך לבחון את זה לאורך זמן, נכון. צריך מוקדם לומר. אתה יודע, בסופו של דבר אנחנו כל כמעט תגובה של צהל עכשיו, בעידן הממשלה החדשה, אומרים, זה יותר חריף ממה שהיה בממשלה הקודמת, זה עדיין מאוד מאוד מוקדם. צריך לומר שבסופו של דבר המצב ברצועת עזה נותר בעינו. הכסף הקטרי שחמאס מחכה או לא נכנס, חלק מהעטבות, הדיבידנדים שהיו לחמאס לפני מבצע שומר החומות, לא הוחזרו, המעברים, מרחב הדייג לא נפתח. מלא מלא, ולכן אני חושב שעדיין מאוד מוקדם להעריך לאן זה הולך. בחמאס אני חושב עושים סוג של הערכת מצב, כשבמקביל צריך לומר, המתווך המצרי עובד שעות נוספות, אתמול משלחת ישראלית בקהיר, וגם כאמור המגעים כל העת נמשכים, ונעבור, נעשה קפיצה לזירה אחרת, כי גם היום היה באירוע מעניין, לפי דיווחים של גורמי אופוזיציה סורים, כוח צה"ל הניח איזשהו מטען חבלה בעמדה צבאית
סורית, מעבר לגבול באזור קונטרה, 200 מטרים מהגבול, עמדה שחיזבאללה השתמש בה, כנראה לתצפיות, איסוף מודיעין, יש שני פצועים לפי הדיווחים של גורמי האופוזיציה, צריך להזכיר, זה מגיע יומיים בלבד אחרי התקיפה שיוחסה לטנקים ישראלים נגד עמדה אחרת, גם כן של צבא סוריה באזור קונטרה, שחיזבאללה גם כן עשה בשימוש, נראה שישראל מאותתת לצבא סוריה ולחיזבאללה, אנחנו רואים מה שאתם עושים, ממשיכים לפעול ביתר סט. תודה רבה רועי קייס, תודה לך. תודה. שאנחנו רוצים לעבור לגילי כהן, שלום לך גילי, ערב טוב. שלום חברים. כשני מיליון חיסונים יעברו לרשות הפלסטינית. פחות. כמיליון, סליחה, כמיליון חיסונים. כן, המספר לפחות על פי הודעת משרד ראש הממשלה, משרד הבריאות ומשרד הביטחון, הודעה משותפת לכל המשרדים הללו, מדברת על מספר שנע בין מיליון למיליון וארבע מאות אלף חיסונים, שיועברו לרשות הפלסטינית במעין עסקה שנרקמה בימים האחרונים. במסגרתם אותם חיסונים ישראל תעביר, למעשה 100,000 מהם כבר עברו היום. יתרת החיסונים אמורים לעבור בימים הקרובים על ידי מתאם פעולות הממשלה בשטחים. ובמסגרת הדיל הזה, אם תרצו, ישראל תקבל לקראת החגים מנת חיסונים, משלוח חיסונים שהיה אמור להיות מיועד בחברת פייזר עבור הרשות הפלסטינית. ולמעשה יש פה מעין עסקת חילופין. ישראל מבטיחה כבר עכשיו לרשות הפלסטינית שהיא תוכל לחסן את האוכלוסייה שלה, שאם אינני טועה, מספר מחוסנים בה עומד על כ-40% בלבד. היא תוכל לחסן אותם באמצעות חיסונים שנמצאים ממש במרחק של כמה דקות נסיעה מרמלה. החיסונים הללו הם חיסונים שתוקפם אמור לפוג בחודש הקרוב למיטב הבנתי, כלומר עד סוף חודש יוני, אולי קצת מעבר לזה, ולכן הוחלט בסופו של דבר, זו החלטה אגב שממשלת נתניהו דנה בה חודשים ארוכים, כולל עתירות לבגץ, כולל דיונים, כולל לחצים משמעותיים גם מצד ארצות הברית להבטיח חיסונים לאוכלוסייה הפלסטינית, וההחלטה הזו לא התקבלה. והנה הממשלה מודיעה היום, ההחלטה, אם אינני טועה, זו החלטה המדינית הראשונה של הממשלה החדשה בראשות נפתלי בנט, להעביר כמיליון חיסונים לידי הרשות הפלסטינית. יש פה גם אי בהירות מסוימת, יצאה הודעה מטעם הרשות הפלסטינית שהם סרבו לעמוד על התנאי שישראל הציבה, שהחיסונים הללו לא יועברו לרצועת עזה. ממה שאני שומעת, ממה שאני מכירה, אכן זו הכוונה, שהחיסונים הללו ישמשו רק את האוכלוסייה בשטחים, בגדה. זה ככל הנראה חלק מהסיכום בין הרשות הפלסטינית, שם טוענים, אנחנו לא הסכמנו לכך. בואו נגיד מילה או שתיים על שיח שרי החוץ, כן, האמריקני והישראלי, שהוא מעניין בפני עצמו, נכון? כן, זו שיחה שנייה שקורית הלילה, שיחה שנייה בין שר החוץ לפיד לבין שר החוץ האמריקני בלינקן, שיחה שנייה מאז שנכנס לפיד לתפקידו, וזה קרה רק השבוע. זה מלמד שני דברים, זה מלמד על כך שארצות הברית כן רוצה להעמיק, לחזק את הקשר בין שתי המדינות, זה גם מלמד על כך שגם רוצים להתקדם ולדבר תכלס. ממה שאני מבינה, גם הסוגיה הפלסטינית עולה במהלך השיחה הזו, גם נושאים אחרים כמו המסע ומתן בין המעצמות לבין איראן, שמתקיים כל העת במקביל בווינה. העמדה הרשמית של מדינת ישראל בהיבט הזה היא אומנם התנגדות לחזרה להסכם הגרעין, אבל לא התנגדות ווקלית, קולנית, כפי שראינו קודם לכן. כולל הדברים שאמר נתניהו על בימת הכנסת ביום שני, שהוא התבקש על ידי ממשל ביידן שלא להוציא לפומבי, okay. שלא לדבר בחוץ על חילוקי הדעות בין הממשלים. ככל הנראה הממשלה הזו מתכוונת לנהוג קצת אחרת, כן לשמור על הדברים ועל חילוקי הדעות בתוך החדר. מעניין יהיה לראות מה יקרה אחרי שההסכם הזה ייחתם. כרגע לפחות אנחנו נמצאים בזמן בחירות באיראן. כרגע לפחות ההבנה של גורמים דיפלומטיים שמעורים במסע ומתן בין המעצמות לבין איראן, שהדיונים הללו יימשכו עוד כמה שבועות, כך שיש די זמן גם לממשלה החדשה ללמוד את הסוגיה הזו ולהחליט איך היא נוהגת בנושא האיראני כעת. תודה רבה, גילי. תודה רבה. טוב, גילי, הזכיר את הבחירות באיראן, ובדיוק בהקשר הזה אנחנו רוצים להגיד שלום למיכל רשף. היי, מיכל. שלום, חברים. אז תוצאות ככל הנראה, תוצאות ככל הנראה יהיו רק בשעות הערב, נכון? מאוחר יותר, הלילה. רק בשעות הלילה, כן, בלילה שבין שישי לשבת, בעצם הלילה. תראו, יש 59 מיליון בעלי זכות בחירה, לפי הסקרים כרגע,
רק 40% מתוכם צפויים לצאת לקלפי. נכון לשעה 5 בערב, סוכנות הידיעות פארס דיווחה לשיעור הצבעה של 23%. לא רע בכלל, יש להם עוד 7 שעות להצבעה הזאת. בכל אופן, החשש הוא הגדול שמרחף מעל הבחירות הללו באיראן, הוא שבאמת הציבור בעצם לא יצא להצביע. עד כמה זה חריג 40%? בבחירות ב-2017, 73%. בבחירות ב-2013, נתון דומה. בבחירות ב-2009, יותר מ-85% יצאו להצביע. כלומר, התרסקות שכזאת של שיעור ההצבעה באמת עשוי ללמד משהו על האמון של הציבור ברשויות שלו. בכל אופן, אותם מצביעים יוצאים לקלפיות כדי לבחור בין 3 מועמדים. המוביל, מי שמקבל כרגע יותר מ-60% מהקולות בסקרים, הוא אברהים ראיסי, ראש הרשות השופטת. אחריו, בפער ניכר, צריך לומר, 2 מתמודדים, מפקד משמרות המהפכה לשעבר, מוחסן רזאי, ונגיד הבנק המרכזי, אבדל נאסר המתי. השניים האלה באמת מפגרים מאחור אחרי ראיסי. אם לא יהיו הפתעות יותר מדי דרמטיות לאורך הלילה, ראיסי צפוי לקבל יותר מ-50% מהקולות, שזה מה שדרוש לו כדי לעבור בסיבוב הראשון, ולא להיכנס לסיבוב שני. תוצאות כאמור, היום בלילה. טוב, מיכל, אנחנו מאוד מודים לך על הדברים האלה. תודה רבה, ורוצים לומר שלום לדן מרידור, לשעבר מזכיר הממשלה, לשעבר שר המשפטים, לשעבר רשימה גדולה של דברים. מה שלומך, אדוני, קודם כל? עם מגיל, יש יותר לשעבר. כן, נכון, אתה צודק. גם נתניהו לשעבר, הוא רק לא אומר את זה, כן? עוד לא לגמרי הבין את זה כנראה. נכון. טוב, בואו נדבר מילה או שתיים על העניין הזה של הגריסה. אתה עברת כזה תהליך של העברת שלטון מצד לצד? כן, בוודאי. כן. זוכר, למשל, שהזכרת שר המשפטים, כשסיימתי את תפקידי אחרי כמעט 4 שנים, היה תיק מוכן שהכנתי כשבוע, כל מה שקורה במשרד, העברתי אותו לשר ליבאי שהחליף אותי, ועוד 2 מכתבים, אחד גלוי ואחד סודי בדברים רגישים, וישבנו ודיברנו, והכל עבר בצורה מסודרת. גם כשהייתי שר אוצר ועזבתי, היו דברים מסודרים, אני לקח זמן, מפני שעד שנכנס מחליפי לקח זמן. העברת שלטון זה דבר תקין פשוט, לפי תקנים, מסודר. אם זה נעשה או לא נעשה היום או אתמול, אני יודע, לפי עיתון הארץ זה נשמע לא טוב. שמעת שפגישה בין בנימין נתניהו לנפתלי בנט נמשכה 30 דקות, מה חשבת? חשבתי שזה אינדיקציה רעה מאוד לאחד משני דברים או שניהם. אחד, שיש זלזול חמור בתהליך הזה. אתה היית ראש ממשלה 12 שנים רצוף, יש הרבה מאוד נושאים שאינם ידועים, וצריך להסביר מה זה, מה קרה. דיברת עם טראמפ, מה אמרת לו, מה אמר לך, לא הכל, צריך להסביר את זה. ואפשרות שנייה, לא פחות חמורה, שהדברים לא רשומים ואין מה להסביר, כי הם נעלו באופן לא מסודר. היום אחד הכתבים הודלף לו משהו כזה. שני הדברים לא טובים, כי אנחנו מדינה, מעבר לראש ממשלה זה או אחר, היו ראשי ממשלה ענקים בעיניי, מנחם בגין, חשבנו שהמדינה תתמוטט שהוא הלך, לא התמוטטה. בא יצחק שמיר, היה בן גוריון. ראשי הממשלה טובים, רעים, הולכים, וצריך להעביר בצורה מסודרת את השלטון. חבל שזה לא נעשה. כן, רק נאמר שהליכוד, תגובת הליכוד לעניין הזה, לא היו דברים מעולם. לא, על הגריסה. על הגריסה, אני דיבר על הגריסה. אני לא יודע, אני גריסה. העברנו את מה שצריך להעביר. אורי, גם בלי גריסה לא יכול להיות. החצי שעה. כל הכישרון הרב של שני האנשים האלה, שבחצי שעה אתה מעביר את כל המסכת הרצינית שצריכה להיות שם. אוקיי. בוא ברשותך נדבר על מדיניות הממשלה החדשה. בסדר? טוב, אנחנו יש לנו 4-5 ימים. יש משהו שנותן לך איזושהי תמונה או איזושהי תחושה של לנסות להבין לקראת מה הולכת ממשלה כזאת? משהו חדש קורה, כי הממשלה הוותיקה איננה עוד. אני חושב שזה זמן טוב לממשלה החדשה לעשות חושבים, לבדוק את הדברים העיקריים. יש כמה זירות עיקריות, אנחנו עוסקים עכשיו בביטחון וחוץ, יש כלכלה, יש חברה, משפט. אני חושב שיש כמה זירות עיקריות. צריך לבדוק האם אנחנו פועלים נכון, האם צריך לתקן או לשנות. למשל, העניין האיראני, אפשר להגיד עליו מילה. העניין מול עזה, שטופל כך או אחרת, העניין הפלסטיני לא מול עזה, אלה נושאים רציניים ביותר. לא, אבל השאלה מה אתה למד, על העניין של עזה,
אני מקווה... למשל, מהעובדה שהממשלה החדשה משנה מדיניות. תשמע, תוקפת בצורה ברורה אחרי בלונים, זאת אמירה, אפשרה את מצעד הדגלים. מה זה אומר לך? למרות שיש שיגידו שזה המשך מה שאמרו בסוף אני, שומר אני, החומות. אני עוד לא רואה להיות. אני מקווה מאוד שיהיו שינויים לטובה. אני עוצר את עצמי מלהגיד, אני כבר משוכנע, כי לפי דעתי עבר זמן קצר, ואין פה זה שינוי דרמטי. הייתה היה מהלך שנראה לי מתון ומדוד, התוצאות לפחות עד עכשיו הן סבירות, אבל אני מדבר על דברים יותר גדולים. באה ממשלה חדשה, אחרי ש-12 שנים, היה אדם אחד מאוד דומיננטי, אדם מוכשר, מאוד דומיננטי, שקבע את הכל. צריך לחשוב מחדש. הנושא האיראני שהוזכר פה עכשיו, לא רק הבחירות, לפי דעתי הייתה מדיניות מאוד שגויה של נתניהו שהזיקה לביטחון ישראל. צריך לנסות לעצור את הגרעין האיראני, זה מקובל עלינו. נתניהו עשה קיבל שתי החלטות דרמטיות, לפי דעתי שתיהן שגויות. הראשונה, הוא ניסה להילחם בהסכם של אובמה. אובמה ביקש, אני זוכר את זה, תבואו, דברו איתנו על ההסכם, אמר לא, הלך לקונגרס, מה שלא היה אף פעם נגד הנשיא בקונגרס, ונכשל. הקונגרס כמובן דחה אותו, לא היה שום משמעות. כן, ההסכם התקיים. נחתם הסכם, ואגב, ההסכם הזה הוא הדבר שהשיג את איראן אחורנית יותר מכל צד אחר. אני יודע מה עשינו באיראן, אני לא יכול לדבר על זה, דברים נפלאים, ממש מרתקים, זה לא עצר את הגרעין האיראני. משמונה טון של חומר מבקיע, הם נשארו 300 קילו אחרי ההסכם, לא מושלם של אובמה. ההחלטה השנייה השגויה הייתה לשכנע את טראמפ, פה הוא הצליח, לבטל את ההסכם, כלומר שאמריקה תפר אותו ותצא מתוכו. הפרת הסכם כשיטה, ומאז האיראנים לא מחויבים, ולכן הם העלו מאוד את הכמות של האורניום המאושר שלהם. אז אתה אומר שעכשיו ישראל צריכה להיות מעורבת בכל ההסכם החדש. לו אני הייתי היום בממשלה, הייתי אומר לאדון ביידן, כן, אנחנו רוצים הסכם טוב, לא רוצים הסכם רע. אנחנו רוצים לדבר איתכם. יש לנו לא רק העניין הזה שיש ההסכם שמתגבש, אולי יביא להסדר חדש, ואנחנו רוצים שההסכם יהיה ארוך טווח, לא כמו הקודם. אנחנו רוצים לטפל בנושא הטילים שההסכם לא עסק בו בכלל. עכשיו הזכרנו את מה שקורה בסוריה. אנחנו רוצים לטפל באיראן בסוריה, בהשפעה על חיזבאללה. יש עוד פה הסדר חדש, אני רוצה להיות מעורב בו. כל זה חלק מהשיח עם ביידן. צריך להגיד, המדיניות שנתניהו שגתה, האינטרס הישראלי מחייב שיחות אינטנסיביות עם האמריקאים. תמיד אפשר להגיד, לא הסכמנו בסוף. אבל צריך להיות מעורב בזה, בהפך, הפוך מה שעשתה הממשלה הקודם. מה לגבי ההחלטה ששמענו את גילי שתפחה עליה קודם לכן, ההחלטה המדינית הראשונה של הממשלה החדשה, להעביר חיסונים לרשות הפלסטינית, שזה באיזשהו מקום מחזק אותם? אני חושב שעושים דבר טוב מאוד. הרשות הפלסטינית הוחלשה בכוונה, חיזקו את החמאס והחלישו את הרשות הפלסטינית, כמו שאמר לי פעם אחד השרים, אני לא אנקוב בשמו, שהיה שר במשלת נתניהו, איש חשוב, לא נתניהו, אמר לי פעם, חמאס פחות מסוכן, אבו מאזן יותר מסוכן, אמרתי לו, למה? כי הוא לא עושה טרור. זאת אומרת, מי שלא עושה טרור צריך לדבר... יש לו כוונה מדינית. לא רצו לדבר איתו. אני חושב שחיזוק הרשות הפלסטינית הוא טוב, יש פה עוד היבט. תראי, יש מדינות ועמים ואינטרסים, יש גם בני אדם. אנחנו חיים פה ביחד. קילומטר אחד ליד השני. יש פה 2 ומשהו מיליון בני אדם ביהודה ושומרון, ועוד 2 מיליון בעזה. אפשר לעצום את העיניים. להראות קצת אנושיות. כשיש לך חיסונים, אין בזה שום דבר. אבל השאלה אם אתה רואה בזה מדיניות. זאת אומרת, אם אתה רואה בזה שינוי במדיניות. זאת השאלה. אני מכיר את זה ממה שנאמר בתקשורת. אני חושב שזה מדיניות יותר פתוחה. לא מפחדים לראות חלשים, כי נעוזרים למישהו להתחסן נגד מחלה ארורה כזאת, כמו הקורונה, ה-COVID-19 הידוע. זה יפה, זה הכל. האם זה נעשה במסגרת יותר רחבה של המשך? אני מקווה שכן. יש לנו אינטרס בחיים טובים, גם ברשות הפלסטינית. מעבר לשאלה המדינית, איפה יהיה הגבול, מדינה פלסטינית, למה לא? למה אתה מפחד לראות כאילו חלש? אנחנו החזקים בסיפור. ברוך השם, אנחנו החזקים. אפשר להיות קצת רחב לב, ואם גם מרוויחים משהו בעסקאות, גם כן טוב. אני חייבת לשאול אותך לגבי ניסיון העבר שלך, בממשלת הרוטציה שמיר פרס, שאתה היית בין רוקמי ההסכם הזה, והחזיקה מעמד ועשתה דברים נפלאים, שכולם אמרו שאין סיכוי ששמיר ופרס יסתדרו, ושמיר עד הרגע האחרון תיארו את הלחץ שלו אם הוא כן יקבל את הרוטציה או לא. אתה מאמין שהממשלה הנוכחית יכולה להחזיק מעמד? את מזכירה ניסיון מאוד מעניין. אני באמת ניהלתי את המסע ומתן מטעם שמיר, מטעם הליכוד, מול אנשי פרס, משה שחל ואחרים. עם פערים גדולים, צריך לומר. פעמיים, 84 ל-4 שנים ברוטציה, פרס ושמיר, ועוד 4 היה צריך להיות בשנת 88, והתחלנו ביחד עם שמיר, ואחר כך פרס פרק את זה, מה שרבין קרא, תרגיל למסריח, כמו שאתם זוכרים. זה באמת, הפערים היו עצומים, גם אישית, לא הייתה אהבה גדולה. אבל יצאנו מלבנון, אינפלציה
תשמעו תכף, כן, נכון, את הסיפור, ממאות אחוזים, ירדנו בצורה מאוד משמעותית עם תוכנית עיצוב בשנת 1985, באמת מעולה, שהעלתה את ישראל פסים מצוינים, הפסקנו את הגרעונות, נפתח המשק, זה נעשה בממשלה משותפת. כן. האהבה גדולה לא הייתה אחת עכשיו. הטובות שהיו, כשמסתכלים על ההישגים שלנו. אבל להגיד שהכל חלק, אני אצבר לכם אנקדוטה, שהיא סיפור שלא רבים מכירים אותו. 88 ממשלה, סליחה, ב-84 ממשלה לארבע שנים. כן. וכולם אומרים, פרס לא יקיים את ההסכם, כמו שאמרו פה. לא, ואני תמיד הייתי אומר, לא יכול להיות, פרס איש מכובד ואולי יקיים אותו. שמיר עדיין מצבי ברזל, והוא מחכה. מגיע אוקטובר 86, צריך לעשות חילופים, וכולם אומרים, לא יהיה. שמיר שמבקש אותי להתמהלך על יצחק רבין, אתה מיודד עם רבין, הייתי הקשר, רבין ואני היינו ביחסים קרובים, גם במחלוקות, אבל יחסים קרובים. תבדוק איתו מה קורה. אז יצאתי לתל אביב, לרחוב הרב אשי 5 בקומה שמינית, בלילה, ישבתי איתו, והייתה גם לאה אשתו. אני חושב שהיה גם וויסקי על השולחן, כמו שרבי נהג לפעמים. לא מופרך. ואמרתי לו, יצחק, שלח אותי שמיר, לשאול, מה קורה, תהיה רוטציה או לא? אנחנו צריכים לדעת לאן זה הולך. ואני לא אשכח את התשובה שלו, אני חושב שאני מדייק במילים, בטון, בריטון האיטי שלו. דן, מה אתה חושב? את מי אני מעדיף כראש ממשלה? את פרס או את שמיר? והייתה רוטציה. נו, אז זה סיפור אמיתי שאני יכול לספר. בסוף זה מגיע לזה. אבל אם פה יהיה גם כן מצב כזה שמישהו יגיד, רבותיי, תראו, יש הביטוי, נדמה לי שהנשיא רוזוולט או מישהו, תיאודור רוזוולט, או שאתם תלויים זה בזה או תלויים זה בזה. הם צריכים, הממשלה הזאת היא מיוחדת. זה טוב שהיא כזאת, אחרי הסתה והשנאה שיצרו פה בשביל להרוויח קולות, יש ממשלה שיש בה ערבים ויהודים ושמאל וימין, דתיים וחילונים, זה דווקא אפשר לחיות ביחד, זה טוב. אבל זה מחייב הרבה התחשבות, זה לא ממשלת ימין, אדון בנט, זה לא ממשלת שמאל, זה ממשלה מאוזנת, מרכזית, עם מנהלות הביטפונה, במתינות, אפשר לעשות דברים יפים, אני מקווה שיעשו את זה. אני שמח לשמוע שאתה אופטימי, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה, שבת שלום. שבת שלום, כן. שלמה מעוז. כן, מצטרף אלינו שלמה מעוז, שלום שלום. שלום. עכשיו נדבר על הממשלה החדשה, אפרופו מדיניות הכלכלית, אוקיי? אז בוא נלך על השני דברים הראשונים, אוקיי, שהיית רוצה לראות ממשלה חדשה כזאת, מורכבת כמו שהיא מורכבת בבצעת. קודם כל, אני לא אהבתי את מה שאמר הנגיד, למרות שהוא עד היום עשה עבודה יפה, אני נגד העלאת מיסים. אף מקום בעולם, אני מכיר את כל העולם, אף אחד לא מעלה מיסים, וזה יפגע בחלשים שעוד לא התאוששו. ואם הוא רוצה להעלות מיסים, אז אני אתן לו עצה מאוד פשוטה, שיפחית 20-30% מכוח האדם, הבזבזני בבנק ישראל, ועם הכסף הזה נעשה משהו. זה ממש די הרגיז אותי. כן, אבל שר האוצר לא הולך עם המדיניות הזאת. אני מקווה שלא. הוא אמר, כן, הוא אמר, זה אחד. אבל אותי יותר מעניין, דברים שממשלת הליכוד לא עשתה במשך שנים, למרות שהיא הבטיחה, זאת אומרת, מאז שהיה המהפכה של בגין, של הדיור הציבורי, שיקום שכונות, בעצם אנחנו רואים שהשכבות החלשות לא קיבלו שום דבר כמעט לאורך חיי הליכוד. למה אני מתכוון? מתכוון תוכנית לימודים. יש עכשיו שאשא ביטון, במקור היא מקריית שמונה, אני לא רוצה תקציבים, תקציבים שווים לחינוך, אני רוצה הישגים שווים. שימו לב, אני אומר את זה לאט לאט. כן. זאת אומרת שכולם יגיעו להישגים, וגם מתמטיקה וגם בפיזיקה, וגם ילדי עיירות הפיתוח, שזה בעצם מחנות עבודה, לשרת את האדונים מאז שהקימו אותם, לקיבוצים והמושבים, תכף נדבר עליהם. אז אני רוצה שגם הם יגיעו ל-8200 ויגיעו להייטק. אוקיי. ואם אני לא עשיתי שוויון פה, לא עשיתי דבר. דבר אחד. אז להפך אתה אומר, תקציבים לא שוויוניים כדי ליצור את השוויון. נכון, נכון. זה נקרא העדפה מתקנת. אני לא רוצה, לא. זכות האדם לקבל חינוך גבוה גם מה שקוראים. לא, אבל כשהפער שנוצר הוא פער גדול, אתה צריך לתקן. נו, נתתי להם עשרות שנים. אני כבר נלחם את זה 50 שנה. מה אתה רוצה שאני אעשה? עוד מעט אני גומר ועוד לא עשיתי. מה הנקודה נוספת שאתה חושב שהיא סופר הכרחית היום? סופר הכרחית למנוע מה שמתכוונים לעשות בהסכם. שישנו עם מפלגת העבודה וכו', לתת להם משבצות קרקע עוד פעם למושבים ולקיבוצים, במסגרת שוד הקרקעות שעליו אני מדבר 40 שנה. יש פה שוד קרקעות, הקרקע זה משאב מוגבל ולמנוע את זה. ולכן מפלגת העבודה חולמת להגיע להישגים, בטח אם היא תשחד את אנשים, אלה שעמדו על הגשר והפגינו כאילו רק לא ביבי, לא מדבר בבלפור, שים לב מה שאני אומר, בקשרים בצפון, בעצם אמרו לי, תחזיר לי את הקרקעות שזה לא שלהם, ועל כך יש דוחות מבקר המדינה, שאת כולם אני קראתי לאורך שנים. אז זו נקודה חשובה, רפורמה אגררית, לתת את זה לאנשים, לאוכלוסייה החלשה. כן. ויש עוד דבר מאוד מאוד חשוב, ולכן אני באמת לוקח את הדברים החשובים, חוץ מהכשרה מקצועית בחברה, הכשרה מקצועית שזה חובה לעשות ולא עשו אותה מספיק. אני מדבר איתך על דבר מאוד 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 בסיסי. מאוד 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 בסיסי.
לתת לאנשים הזדמנויות, הזדמנויות גם בשוק ההון. הריבית שאנשים שלמים בשוק ההון, זה להגיד לכבוד שר האוצר בבנק ישראל, היא יותר גבוהה בעיירות הפיתוח וכו', מה שאני קורא להם מחנות עבודה, מאשר בתל אביב. ובריאות, אני מבקש, מה שאמרו, ממשלת ישראל, היא הקימה בצפת בית חולים אחד, צריכים להקים, הבטיחו, תקיימו, להקים עוד שני בתי חולים לבריאות הציבור, לחלשים בקצוות. זה מה שצריך לעשות, ולא להעלות מיסים. עכשיו, אבל הבעיה... ואיפה יגיע כל הכסף הזה? כלומר, החלומות המצוינים, הגישה היא טובה, אבל מאיפה זה יבוא? טוב ששאלת, יש לנו פה שר האוצר לשעבר, ואחד השרים הטובים שהיו לנו. יש דבר, אני אגיד לכם סוד, אף אחד לא שומע אותנו בשעה הזאת, יש בין 65 ל-70 מיליארד, אני אומר את זה לאט, מיליארד פטורים, שאותם בעיקר מקבלים השכבות החזקות. אני מוזמד אחר כך לקרוא ממש שכתבתי. מעניין. בסוף השבוע הזה, שבעצם מי שנפגע זה בעיקר החרדים שמופלים לרעה, שימי לב, לרעה בתקציבים, דווקא החרדים, וגם אנשי... החרדים, אחרי שכל השנים המפלגות החרדיות... נכון, הסיתו אתכם, אני לא חרדי, ואין לי שום קרוב במשפחה חרדים, אבל אם תקריא את המאמר... שפסמתי אותו היום במעריב, ותראי שהחרדים מופלים לרעה לעומת השכבות החזקות בתל אביב בעיקר, אזור המרכז. כן. זאת אומרת, אני רוצה לתת הזדמנויות גם לחרדים, גם מה שנקרא בטעות עיירות פיתוח, גם את הרפורמה האגררית, והמשבר הכי גדול שיהיה, ועל זה יהיו הפגנות עוד שנה, חצי שנה, שלושה ושנה, יש מחסור של 60-70 אלף דירות כרגע, דיוק. ועוד מצטברים בין 6,000-7,000 דירות לשנה. כן. אני חושב שהסיפור הכי גדול של השנה הזאת. ושום זוג צעיר, ושום אחד שמסתכר גם 25 אלף שקל בחודש, וגם 28 אלף שקל, וגם שאשתו עובדת ביוקר הדרב, לא יכול להגיע לדירה, כי יש פה ממשלה בתוך ממשלה. יש ממשלה, יש רשות מקרקעי ישראל, זה מדינה בתוך מדינה. ואנשים פה נלחמו על הגבעות, נלחמו על ההרים, שפכו דם, הקרקעות האלה לא שייכות לרשות מקרקעי ישראל ולקשרים שיש להם. וזה לא מקום לדבר על הקשרים שיש. וזה העוול שנעשה. צדק, צדק, נרדוף. אנחנו מודים לך, מר מעוז היקר. תודה רבה. תודה ושבת שלום. טוב, אנחנו יוצאים להפסקה ראשונה. מחר יהיו איתנו השרה מירב כהן, מיכאל שמש, גלילה רון פדר עמית, קובי פראג' וגלילה, יש כאן תחרות קשה, מי חוץ ממיכאל הכי אוהב את ג'ינג'י? מי? מיכאל. אני חושבת שאני מנצחת. מחר, אחרי החדשות. פר, לא האמנתי שתבואי. החלטתי להגיש בקשה למשפט חוזר. אני צריך להיות בחוץ. על מה משפט חוזר? עובדים על זה. נביא ראיות, הכל, את תעזרי לי. אני לא אעזור לך. את תעזרי, את תעזרי. אני לא מתכוון להשאיר לך ברירה. פעמתה, עונה חדשה, שני אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. יוחנן, אתה לא במקרה... מה? אתה לא עשית משהו. אני לא, אני... אין לי יכולות עשייה במיוחד. מה זה פה? מה עשית? לא הייתה לי ברירה. החנות שיש בה הכל, סדרה חדשה. שני, אחרי פעמתה. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות... אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. פורטי פוקל, גם לקרוב, גם לרחוק, וגם וואו, תראו אתכם. 50 שנה לא החמצתי מפגש. קלנועית אפיקים, כוכבית 9901. The new Axe Effect. 100% פרי, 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 סולרו. 100% פרי, כ-58 קלוריות. לשמיעה טבעית יותר. ריסם 1, מכשיר שמיעה מהפכני, מבית אודיומדיק. אז אנחנו ממשיכים לאמוד באלף, כן, את אתגרים. אתגרים, המטרות של הממשלה החדשה, שר המשפטים הוא גדעון סער.
ואני רוצה לומר שלום לאורית קמיר שנמצאת איתנו, שלום שלום, שבת שלום. שבת שלום. טוב, אז הוא בא עם אג'נדה, הוא בא עם אמירה מאוד מאוד מסודרת על עודף של כתבי אישום ודברים מהסוג הזה. מה הדברים הכי בולטים שהיית רוצה לראות אותו עושה? לגבי ההורדה של כתבי האישום, בגדול כמובן שהוא צודק. אנחנו סובלים מעודף פליליזציה, כפי שכולנו יודעים. אני הייתי מבקשת ממנו לחכות עם זה קצת, כלומר להקים ועדה שייקח חצי שנה, שייקח שנה. כי כשמורידים כתבי אישום, המסר שזה שולח, כן. זה החלשת שלטון החוק. ואנחנו אחרי החמש שנים האחרונות, השנתיים האחרונות בוודאי, אנחנו בתקופה של ערעור מאוד יסודי של שלטון החוק. ועמידה בנורמות ובהוראות חוק זה, כן זה לא הצד בזיור. החזק. נכון? לחכות עם זה, לחכות עם זה, כי, אוקיי. כי אנחנו לא בשלים לזה כרגע. כלומר, זה דבר נכון, אבל לא ברגע הזה דווקא. מה את חושבת שכן היה בין הצעדים הראשונים שכדאי שהוא יעשה? מה היית ממליצה לו לעשות בשלב? אוקיי. אני חושבת שמה שהשנים האחרונות חשפו, וזו גם הסיבה שהוא הקים מפלגה משלו, וזו הסיבה שהממשלה הזאת קמה, זה את העוצמה המוגזמת של הרשות המבצעת, mm-hmm. ואת החולשה המובנית של הרשות המשפטית והרשות המחוקקת. לא, כי הם טוענים להפך. כל מי שחי כאן בשנתיים האחרונות ראה את עודף הכוח שיש לרשות המבצעת. אגב, ראה חולה שמלווה אותנו מראשית הקמת המדינה. מה לזה? הרשות המבצעת, okay. הדוגמה הכי מובהקת, okay. היא שמי שעכשיו הולך לקבוע לרשות השופטת, mm-hmm. הוא שר ושר המשפטים, okay. שהוא הרשות המבצעת. Mm-hmm. כלומר, הוא גם זה שיחליט איזה רפורמה תהיה. רק עכשיו, לפני שנה, נכנסה לתוקף רפורמה של שר המשפטים הקודם, ניסן קורן, שכבר הכינה אותה mm-hmm. השרה הקודמת, של סדר הדין בבתי המשפט. Okay. עכשיו, אם הרשות השופטת אמורה להיות רשות עצמאית, והיא אמורה להיות רשות עצמאית ככל האפשר, יש בזה אירוניה גדולה שמי שהם... את הרפורמות יובילו תוביל הרשות השופטת? זה בהחלט יכול להיות. כלומר, כן. יש הצעות, יש מדינות, יש הרבה מדינות שבהן הרשות השופטת באמת עומדת בפני עצמה, היא משוחררת ממשרד המשפטים. Mm-hmm. היא לא כפופה לרשות המבצעת, והיא מציעה את הדברים. עכשיו, ברור שבסוף, אם זה מגיע לחקיקה, זה צריך לעבור ברשות המחוקקת, זה בסדר. Mm-hmm. אבל מי שמוביל כאן את הרפורמה, זה הרשות המבצעת, וזה נראה לנו מובן מאליו, זה לא מובן מאליו, במדינות אחרות זה לא כך. אבל היה הרבה מאוד כעס, שנשמע מצד הרבה מאוד גורמים, ואם אני לא טועה, גם גדעון סער התבטא בעניין הזה מספר פעמים, אם אני לא טועה, שבאיזשהו מקום הרשות המשפטית היא זו שקובעת, בניגוד למה שאת אמרת בהתחלה, ודווקא הכנסת, שהיא מייצגת את העם, שהיא מייצגת את הציבור, הרבה פעמים פחות נשמע. איפה בכל זאת אפשר להכניס? בתוך המערכת המשפטית, כי יש הרבה מאוד טענות שמדברות ככה על קליקה המשפטית, שהיא זו שקובעת. איפה העם נכנס בתוך הסיפור הזה, שהוא חלק מהסיפור הזה? זה כלומר, הרשות המשפטית היא בשבילנו. אוקיי, האמירה שציטטת עכשיו, לצערי הגדול, היא מה שנקרא פופוליזם. כלומר, זה דברים שנאמרים בלי קשר למציאות, כדי לרצות לכאורה את הציבור. הרשות השופטת בכל מקום בעולם, בוודאי בישראל, היא החלשה מבין השלוש. מה שנכון, אין שום ספק, הרשות השופטת הייתה יותר מדי שנים סגורה בתוך עצמה, התפתחה בה איזושהי יהירות, בוודאי בדיבור כלפי חוץ. זה לא כל כך בא לידי ביטוי במעשים, זה בא לידי ביטוי בדיבור לפעמים של הרבה יותר מדי יהירות. אבל הרשות השופטת סובלת עכשיו קודם כל מטראומה, אנחנו עוד לא בשלב הפוסט-טראומה, היא עוד מצב טראומטי לחלוטין מהשיסוי הנורא נגדה, ואני חושבת שהתפקיד של שר המשפטים זה קודם כל לרפא ולאחות. עכשיו, הרשות השופטת לוקה, בואו נדבר על מה שבאמת מעניין את הציבור הרחב, אותך ואותי ואת שאר אזרחי המדינה, זה הקצב הבלתי נסבל שכל תביעה נמשכת שנים על גבי שנים, והצדק לא נעשה בסוף. קראתי דוח מלפני שנה שהוציא משרד המשפטים ברפורמה האחרונה שהוא ערך לרשות השופטת, שמספר עורכי הדין פר קפיטה בארץ הוא הגדול בעולם, מספר השופטים הוא הקטן בוודאי בכל מדינות המערב. יש הכי פחות שופטים פר נפש. הדבר הראשון שצריך לעשות זה למנות שופטים, עוד ועוד שופטים כדי שהם ישתלטו. להביא כוח אדם. להביא כוח אדם, שזה משהו שהמשרד הזה סובל ממנו מאז ומעולם. עכשיו, הדבר הנוסף שמדברים עליו הרבה מאוד, ובהחלט צריך לדבר עליו, זה תפקידו של היועץ המשפטי לממשלה, שהוא בעצם רשות רביעית. כלומר, אם אנחנו מדברים על איזון בין שלוש רשויות, אז זה מין סוג של יצור כלאיים.
וכאן צריך לומר בהגינות, המערכת עצמה מאוד מתנגדת לשינוי הזה, בגלל שמערכת היא תמיד שמרנית. כן. אבל זה לא עניין של שמאל וימין, זה לא צריך להיות שמאל ימין. מי שקיבע את המצב כפי שהוא, היה נשיא בית המשפט העליון לשעבר, השופט שמגר, כשהוא אמר, עמד בראש ועדה, שהכריע בסוף שנות ה-90, לא לפצל. אי אפשר להאשים אותו בשמאלנות, הוא היה איש אצל, נכון? הוא איש ימין מובהק. והוא בעצמו היה יועץ משפטי. זה איזשהו ויכוח שקיים בתוך המערכת המשפטית, לאורך השנים, גם בין ימין וגם בין שמאל. אז הנה אני רוצה לומר שפרופסור גד ברזילי, שהוא למיטב זיכרוני באופן אישי, הוא איש שמאל, כתב כבר לפני 10 שנים במסגרת המכון לדמוקרטיה, דוח ענק של 100 עמודים, שנמצא באינטרנט, כמו כל הפרסומים של המכון לדמוקרטיה, שמשווה את המצב בארץ לכל המקומות בעולם, ומוצא שרק בשליש מהארצות הדמוקרטיות, המצב הוא כמו אצלנו, והוא חושב שצריך לפצל, אבל לפצל כדי לחזק. בטוח צריך לדבר על זה. קודם כל לעשות שיח ציבורי, זו גם המסקנה. ואולי לחוקק חוק יסוד, יכול להיות שצריך, עכשיו מה שאני רוצה... אז את לא פוסלת את זה, את אומרת צריך לראות איך עושים את זה. בדיוק, צריך לעשות את זה לא כדי להכניע ולרמוס ולדרוך, צריך לעשות את זה כדי לשרת, אבל אם מותר עוד מילה אחרונה... מילה אחת, כן. יש המון דברים שנחוצים וצריך לעשות אותם, שהם לא בכותרות הפוליטיות, זה הדבר הראשון שצריך לעשות. אז כמו מינוי שופטים, אבל כמו גם חקיקה, אנחנו בעבירות מין, אנחנו בפיגור של 20 שנה אחרי ארצות אחרות. אף פעם אין זמן לעסוק בזה, כי יש דברים, נכון. יש דברים פוליטיים, אבל צריך לטפל בדברים הללו. אוקיי, תודה רבה. אנחנו מודים לך על השיחה הזאת. טוב, הנושא הבא שלנו, החינוך. כן. אנחנו רוצים להגיד שלום לשמואל אבואף בתל אביב, שלום לך. צהריים טובים. מי ששימש הרבה מאוד זמן כמנכ״ל משרד החינוך, וככה במסגרת התוכנית הזאת שאנחנו בודקים, מה הכי חשוב לעשות בפרק הזמן הנוכחי? מה מתחילים? מה היית ממליץ? 5 דברים בסיסיים. ראשית, עד הראשון לספטמבר במיידית צריך לפתוח את המסגרות של החופש הגדול, כפי שראש הממשלה והשר היוצא התחייבו לציבור שתתקיימנה מסגרות בחופש הגדול. הדבר השני, המורכב וההכרחי, זה מסע ומתן עם הסתדרות המורים. בראשון לספטמבר יהיה הסכם חתום. ההסתדרות המורים תדרוש 4 דברים. להעלות שכר למורים, להעלות שכר למורים המתחילים מ-6,300 ל-8,300, הם דורשים יותר, להעלות שכר למנהלים, ובסופו של דבר גם לסדר גמולים לבעלי תפקידים. אם חס וחלילה המסע ומתן הזה לא יתנהל בתבונה, בשום שכל, בהובלה, התוצאה תהיה שיבושים ושביטה. אם יצלחו את זה, עוברים לשלב הבא. השלב הבא, בראשית השנה, מטפלים בפערים שנוצרו. עושים ניטור לפערים בהישגים הלימודיים, מתמטיקה, אנגלית, מדעים ושפה, ובודקים את הקשיים הרגשיים של הילדים, ומטפלים בפערים. אבל איך השלישי. אתה מטפל בפערים? הפערים יכול להיות לפעמים שבאותו בית ספר יש פערים אדירים, וכבר דיברנו על זה גם אנחנו בפורום הזה, שהרבה מאוד הפערים היו דווקא אצל הילדים שיש להם יותר ליקויים, ויותר קשה להם להתחבר לזה, ויכול להיות שבאותה כיתה, באותו יישוב, יש פערים אדירים. איך אתה מצליח להתגבר על זה? מאוד פשוט, שרון. היום יש מבחני השוואה של רמה, של המרכז של הערכה ומדידה, בכל שכבת גיל. את רוצה לדעת מה תמונת המצב במתמטיקה בכיתה ד'. את מעבירה את המבחן הפנימי, את רואה מי יש לו קשיים בגיאומטריה, מי יש לו קשרים בכפל וחילוק, ואת מטפלת דיפרנציאלית בארבעת הילדים שבהם יש פערים. המשימה הבאה, שהיא מורכבת, והיא מאוד חשובה, זה שגם ראש הממשלה יוצא, כבר בזמן שאני הייתי מנכ״ל משרד החינוך, העביר את האחריות למעונות שהיום מצויות תחת כנפי משרד העבודה והרווחה למשרד החינוך. מה זה אומר? זה מהלך דרמטי מבחינת משרד החינוך. זה אומר לקלוט 550,000 ילדים בגילאי 0-3, ולפתוח בפעם הראשונה בתולדות ההיסטוריה של מערכת החינוך, מסגרות חינוכיות, לא השגחתיות במעונות, אלא חינוכיות. זה אומר שצריך לבנות מעונות ב3 כיתות. זה אומר שצריך להכשיר סגל לטיפול קוגניטיבי, טיפול תנועתי, טיפול מוטורי. זה עבודה
מאוד מאוד מורכבת. אני עסקתי בזה. שגם תיקח הרבה מאוד זמן, ותצרוך הרבה מאוד השקעה כספית בדבר הזה. זה משהו שיכול לעשות בטווח קצר יחסית? זה ייקח 5 שנים, השקעה תהיה כרוכה בכ5 מיליארד שקלים, זה יהיה בהדרגתיות, אבל ההחלטה נאמרה, ההחלטה נפלה. זאת אומרת, המערכת חינוך מתחילה לטפל במסגרות של ילדים מגיל 0 ועד האקדמיה. והדבר האחרון, המשימה הגדולה, המשמעותית, אם יישאר אנרגיה לשרת החינוך, והיא לא תאבד את עצמה סביב התסבוכות היומיומיות, זה לשנות את מערכת החינוך בדרך הלמידה. אחרי שעשינו השוואה עם 36 מדינות, מה המערכת צריכה לעשות בכדי להתאים את עצמה לעתיד, כפי ש36 מדינות, זה מאוד מאוד ברור. זה ידע שהוגדר מהו, לא נפרט כרגע, זה 13 מיומנויות שמתאימות לבוגר של העתיד, וזה 5 ערכים קונצנזואליים בחברה הישראלית. לשנות את דרך הלמידה. לא לתפארת המליצה, שבסוף מורה נכנס לכיתה, יש פרקטיקות, לא נפרט כרגע, דרך הלמידה משתנה, ומתאימה את עצמה לסביבת החיים הדיגיטלית שהדור הזה נולד לתוך המהפכה הזאת. תודה לך, שמואל אבו, ואנחנו מאוד מודים לך על השיחה הזאת, ואומרים שלום לפרופסור נדב דודוביץ' כאן איתנו. נתחיל עם גילוי נאות, מועמד לתפקיד מנכ"ל משרד הבריאות. יש עוד הרבה מועמדים מצוינים, ושר יחליט. יצאת מזה בסדר גמור. אבל אתה חבר הבית שלנו פה. כן, נכון. אז אנחנו מציינים. לנו זה יהיה כבוד גדול. כן, אני יכול להגיד, אנחנו מכירים. מכירים את המנכ"ל החדש. אוקיי, בוא נדבר קצת על משרד הבריאות. תן, שמעת את אופי התוכנית. אנחנו עוסקים במה צריך לעשות, מה הממשלה החדשה שנכנסת, צריכה לעשות בעיקר בפרק הזמן הקרוב, אתה יודע. אני חושב שהדבר המדהים, ואני חושב שגם השר אמר את זה בנאום הכניסה שלו, שכולם די יודעים מה צריך לעשות, או שהוא צריך לעשות. לא צריך עכשיו ועדת גרמן חדשה, משהו מסוג הזה. יש דברים בטווח המאוד מאוד קצר, הרבה מאוד כשלי שוק. מחיר יום האשפוז היום לא מעודד, למשל, אשפוזי בית, סתם כדוגמה אחת. וכמובן שיש דברים שהם יותר ארוכי טווח, אבל ה-DNA של הסיפור הוא קודם כל של צמצום פערים בבריאות, גם מרכז של ופריפריה, וגם נושאים של פריפריה חברתית, נושאים של עוני ובריאות. הנושא של הקשר שלנו פה באזור, כן. ראינו שהיום סוף סוף, ואנחנו חתמנו באיגוד רופאי בריאות הציבור על חוות הדעת בבגץ שהוגש, הועברו חיסונים לרשות הפלסטינית. זה דברים שהיינו יכולים לעשות מזמן, ואני כל כך שמח. בגץ חייב להעביר את החיסונים? לא, ממש לא. בגץ אפילו אמר, אפשר לדון בזה באוקטובר. וההתערבות האישית של השר החדש, שלקח בעצם עשייה שהייתה מקודם שיכלה לפתור את זה, ופשוט נחסמה בחלונות הגבוהים, כמו שנקרא, הצליחה בעצם להעביר את החיסונים, כולל שיחה שלו עם השרה הבריאות הפלסטינית, ואני חושב שזה באמת סימן מצוין. אנחנו צריכים לשים את נושא בריאות הציבור והקהילה במקום הרבה יותר גבוה. השר דיבר גם על הנושא של בריאות הנפש, שזה גם משהו שמאוד מאוד הוזנח. ובכלל הנושא של כוח אדם, אתן לכם דוגמה, אני נאבק שנים על בית חולים נוסף בנגב. כן. תראו לכם שהוא יורד כמו בית מקדש מהשמיים מחר. זה יהיה קטסטרופה. אין אנשים להפעיל את זה, ויהיה קניבליזם עם סורוקה. במשרד הבריאות יש תוכניות מגירה, איך לחזק את הנושא של הכוח אדם ותמריצים לפריפריה. יש עוד מעט הסכמי שכר. אני חושב שזה דווקא הזדמנות לפתוח את הדברים האלה, לבנות את השכר הרופא בצורה הרבה יותר נורמלית. בסוף הכתובת זה משרד האוצר, זה שר האוצר. הרבה, אבל לא רק, אורי. יש דברים שאפשר לעשות בטווח המיידי. הרי מי שמתקצב את מערכת הבריאות. למה לא לצבוע בסל הבריאות נושאים שקשורים לרפואה מונעת וקידום בריאות, שהם תמיד נדחים למקום אחרון? למה לא לקחת? למשל. נושאים של חיסונים. כן. אתה יודע שבשנים האחרונות, פרופסור איתמר גרוטו צריך לעשות היפוכים וגלגולים באוויר, כדי להכניס חיסונים שונים. למה לעשות את זה בדרך המלך? אפשר לקחת למשל, לצבוע במסת טבק, שזה 7 מיליארד שקל לשנה, סכום מסוים כמו שעושים באוסטרליה או במדינות אחרות, ולהגיד, זה לטובת קידום בריאות, שזה לא כל כך עולה הרבה כסף. לעשות את הרפורמה. אבל מי צריך לצבוע? מערכת הבריאות או משרד האוצר? לא, זה פה באמת חייבים את ההסכמה של האוצר. זה בדיוק העניין, אתה מבין. אבל לא הכל, יש תוכניות שמשרד הבריאות יכול לקדם. נושא של להט"בים, למשל, שמאוד מעניין את השר החדש. בואו נחשוב למשל על הנושא של השאלה המאוד פוגנית היום שיש בתרומות דם.
האם קיימת יחסי מין עם גברים. אז כאפידמיולוג, כרופא בריאות ציבור, אני יכול לומר שמשל אפשר לשנות את השאלה, ולדבר למשל על זה, אם קיימת יחסי מין עם פרטנרים מרובים, ואז זה לאו דווקא עם גבר שמקיים יחסי מין עם גבר. סתם דוגמה קטנה, המון דברים מורי שאפשר לעשות במיד. כמובן שחייבים פה את האוצר, בהסכמים הקואליציוניים, מרץ עשתה הישג מאוד מאוד יפה, הולך להיות 1.65% עדכון אוטומטי של הסל, גם על דברים שקשורים למדדים. סל התרופות. של סל התרופות, כמובן שסל התרופות זה לא כל הסיפור. אני רוצה לשאול אותך, אבל נדב, לגבי ה... הרי אנחנו נפגשנו ודיברנו הרבה מאוד פעמים על, על מערכת הבריאות עוד לפני עידן הקורונה. בוודאי. ובעידן הקורונה בשנה האחרונה, אני חושבת שאין פה מישהו במדינה שלא מבין עד כמה זה חשוב. כלומר, אם אנחנו דיברנו על זה בעבר וכאילו אנשים זה עבר להם מעל הראש, עכשיו לכולם זה ברור שזה משהו שצריך לעמוד בראש סדר העדיפויות. אבל עדיין, ברגע שהקורונה כבר לא כאן כמעט, זה מתמסמס. איך יהיה אפשר בכל זאת להניע את התהליכים האלה, שהם ברורים לכולם, אבל הם לא התרחשו עד עכשיו. יש הרבה מאוד תפקידים במשרד הבריאות שלא מאוישים אפילו. אתם לא יודעים עד כמה משרד הבריאות יצא חבול מסיפור הקורונה, כי זה פשוט היה מאוד מאוד טראומטי. דרך אגב, אותו דבר, לשכות הבריאות, העובדים בבתי החולים ובקהילה, מחו כפיים, זה נורא נורא יפה. הייתה כתבה שבוע שעבר, ואורית עוסקת בזה, בנושא של התאמרות בעבודה. כן. זה דבר שאם שר, אני מדבר על השתקה פשוט, של אנשים שמפחדים לדבר על התאמרות, ומערכת הבריאות לצערי, יש בה תרבות לא פעם לצערי, לא בכל המקומות. כן. זה דבר ששר... לא, לא רק מערכת הבריאות. אני אתן לך עוד דוגמה. ועדת ההתמודדות עם גזענות במערכת הבריאות, שכבר פורסמה ב-2018, וצריך לבוא ולממש את זה. ואני חושב ששר בריאות, כמו ניצן אורוויץ, שהוא מגיע ממקום חברתי, הוא מגיע ממקום שמעניין אותו הדברים האלה, ויהיה לו את הקשב הניהולי לזה, אני חושב שאפשר לעשות פה הרבה שינויים, אבל בלי האוצר זה לא ילך. אני חושב שלפחות לפי הצהרות של ליברמן, וגם לפי הסכמים הקואליציוניים, נראה שכן אכפת לו מהנושא הזה, וזה צריך באמת להתחרות. יש נושאים של מחלקות פנימית, והרבה מאוד דברים, בית החולים הציבוריים. אני רוצה רגע לנצל את זה שאתה פה ולדבר על זה. אוקיי, אז הקורונה, אחוזי הדבקה כמובן נמוכים מאוד, אבל יש איזה משהו חדש עכשיו, איזה מחלות ויראליות שמדברים עליהן. אני מציל ילדים בעיקר שמדברים עליהן סוג של חשש. על מה מדובר? אנחנו רואים את זה בכל העולם, גם בארצות הברית, ה-CDC הוציא התראה. ללא ספק, העובדה שכנראה שעכשיו אנחנו מתקהלים, הורדנו את המסכות, הרבה פחות שומרים על היגיינה, על זה פחות מדברים. אני בהחלט הייתי בעד להוריד את המסכות, אבל צריך לזכור שאם ילד חולה, לא לשלוח אותו לבית ספר. בישראל לצערי יש לנו תרבות לא טובה בעניין הזה, ואנחנו עדיין נמצאים במעקב, המרכז הלאומי לבקרת מחלות ולשכות הבריאות ושירותי בריאות הציבור עוקבים, האם באמת מדובר בעלייה. מה שברור שזה עבר מהחורף, כן. ה-RSV, אותו נגיף שהוא מאוד נפוץ בילדים, כן. זה עבר עכשיו לתקופה אחרת. בחורף היינו מוגנים, זה מה שאתה אומר, יחסית. כן, עכשיו, זו תופעה שרואים אותה גם בעולם, וזה אומר שאנחנו צריכים ללמוד מהקורונה, גם את הנושא באמת של ההיגיינה האישית, לא ללכת לעבודה כשאתה חולה, לא לשלח ילדים כשחולים, אבל מעבר לזה גם להשקיע שוב ברמה של הקהילה, שירותי בריאות הציבור, המעבדות, יש פה הרבה מאוד עבודה, אבל הכל כתוב, צריך לממש את זה, ולהכניס רוח חדשה במשרד הבריאות. פרופסור דודוביץ', תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה לכולנו. טוב, הפסקה, מיד חוזרים. זה היה הסלון, פה היה מסדרון. אתם עדיין מאושרים לגור בנחל עוז? זה אי אפשר ללכת, זה הבית שלנו. רוצים חיים, צריך לחוק כזה באמריקה. איך יכול להיות שאנחנו, ישראל הקטנה, במקום ה-12, מתוך 149 מדינות במדד האושר העולמי של האו"ם? מה מדד האושר? 10. שלך? 10. אדם שטוב לו, אתה לא תשכנע אותו לחפש משהו אחר, אולי שם לך יותר סיפור. פה גילינו פעם ראשונה חוויות של אושר רציף. זר לא יבין, אנחנו נשמח. אם קיים משהו, זה רק אושר. מאושרים. בשבוע הבא, בחדשות הערב, בכאן 11. אתה מרגיש ביד מלאך? יש פה איזה רוח הקודש בעניין הזה. אנשים מפקידים את החיים בידיים שלו. פה זה קודש הקודשים, זה מרכז האנרגיה של הבית של העולם היהודי. הבית הוא מנגנון של כוח. ראש הממשלה שלי זה הרב קניאבסקי. אין
קניאבסקי היום הוא בן אדם שממליך מנתן. מה אתה רוצה מהרב? תגיד לי מה אתה רוצה מהרב. גם אני דיברתי עם הנכד. אני לא רואה בזה פחיתות כבוד. זמן אמת, שלישי, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. ספורטי פוקל, גם לקרוב, גם לרחוק וגם וואו, תראו אתכם. לשמיעה טבעית יותר. ריסן וואן, מכשיר שמיעה מהפכני, מבית אודיומדיק. תמיד ביחד. פסגות קרמל, רשת בדיור מוגן, בחיפה והצפון. 50 שנה לא החמצתי מפגש. קלנועית אפיקים, כוכבית 9901. Hey, how you doing, baby? You look very fine, I figured. The new Axe Effect. והנושא האחרון שנעסוק בו ערב, איך צריך לטפל בו ומה כדאי לעשות, זה באמת האוכלוסייה הערבית, נכון? כן. שזה חלק מאוד משמעותי, וגם מאוד משמעותי בממשלה החדשה הזאת, שלראשונה מורכבת גם מנציגים של החברה הערבית. אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לדוקטור בורות ג'יוסי, שלום לך. ערב טוב, שלום לכם, תודה שבאת. מה את חושבת שהדבר הראשון שהממשלה הנוכחית צריכה לעשות בטיפול, בחיבור של החברה הערבית בצורה קוהרנטית יותר? ואנחנו צריכים לעבוד מהר, כמו שכולנו יודעים. כן, האמת שזה לא דבר אחד, כמה דברים. אם תרשו לי, אני אפרוס בפניכם את זה. יש כמה דברים שהחברה הערבית, כאילו, מערכת החינוך הערבית, בתוך החברה הערבית, צריכה את זה דחוף, דחוף, דחוף. קודם כל, לטפל בתוכניות הלימודים הקיימות, לטפל בלימוד השפה הערבית והתרבות הערבית לחברה הערבית, אבל אני אתייחס גם איך זה צריך לחדור גם לחברה היהודית ולמערכת החינוך היהודית. וכמובן, כל עניין התשתיות והתקציבים, אני מזכירה, אבל אני חוזרת אחד-אחד. התקציבים והתשתיות במערכת החינוך הערבית, וגם הטיפול בנוער ובני הנוער, דבר שדיברתי עליו אפילו ברעיון קודם, אבל אני רוצה להתייחס היום, מה צריך לעשות, גם מבית הספר, בחינוך הבלתי פורמלי, בטיפול בנוער בסיכון, וגם בטיפול בתלמידים, שאוטוטו מסיימים את הלימודים שלהם, מתחילים אחרי התיכון. כל הדברים האלה ועוד, צריך לטפל בהם. עכשיו, מה לעשות? אם אני אדבר אחד-אחד או בסולם חשיבות מסוים, אז אני הולכת להגיד, בוא נתחיל בתוכניות הלימודים. Okay. תוכניות הלימודים הקיימות עכשיו בבתי ספר במערכת החינוך הערבית, בדרך כלל תוכניות לימודים מתורגמות מתוכניות לימודים בעברית, וזה צריך, וגם לא מתורגמות באופן תקני, גם okay. לפעמים. הרבה טעויות, וגם הן לא מתאמות תרבותית וזהותית לזהות ולתרבות הערבית של הפלסטינים בישראל. הפלסטינים הם אזרחי ישראל, ויש להם את התרבות שלהם, את הנרטיב שלהם, שלא לומדים אותו במערכת החינוך הערבית, אפילו הערבית. זאת אם שאל תסביר את זה, כלומר, שלומדים מתמטיקה ולומדים אנגלית, אין בעיה עם זה. נכון, אבל כשלומדים מתמטיקה ואנגלית, לפתע את רואה תמונה של ילדים שיושבים ולומדים עם כיפה, למשל. וזה לא מותאם תרבותית לתלמיד ערבי שלא לובש כיפה. לא, אין עליו. אבל זה גם אפשר להגיד גם בחברה החילונית, נניח. אפשר להגיד את זה, אבל את שאלת אותי איפה במתמטיקה. אבל גם במתמטיקה, כשיש שאלה פתוחה, למשל, שאלה מתמטית, אז הטקסט הכתוב שם לא מתאים לטקסט של משפחה ערבייה הלכה לבקר, לא יודעת מה. אז יכול להיות שזה משפחה יהודיה שהלכה לבקר באיזשהו מקום ששייך ליהודים, ואז לא מחליפים אותו למקום ששייך לערבית. דוחה את הילדים הערבים מלהתעסק עם זה, מללמוד את זה, כן? זה לא, כן, זה עניין של דוחה, אבל זה עניין של ללמד את הדברים הלא נכונים. למשל, אני ראיתי הבת של אחותי בכיתה וו, וראיתי את השאלות של סוף השנה שלה. וכל השאלות שלה כנראה לומדים בהיסטוריה, שאלות שאחר כך מתברר לי שלומדים את זה אצלכם במערכת החינוך היהודית בלימודי תנ"ך. אפילו לא בלימודי היסטוריה, על עשרת הדברות, על יהושע, על ועל ועל, וזאת ילדה בכיתה ו' שלומדת את זה. זאת אומרת, תוכניות הלימודים לא מותאמות למגזר הערבי. אני חושבת שיש מספיק מומחים ערבים שיכולים לכתוב את תוכניות לימודים של החברה הערבית, של בתי ספר למגזר הערבי, והם יכולים לעשות את זה, יש לשנות את זה. יש להחדיר יותר ולחזק יותר את לימודי השפה הערבית בקרב התלמידים הערבים עצמם. כן, גם התלמידים הערבים מסיימים, כן, תיכון, ולא יודעים לדבר.
לדבר ערבית. הערבית שלהם ממש ערבית לא תקנית, היא משובשת, כי מכניסים בתוכה... אין בכלל לימוד ערבית כמו שאצלנו יש לימוד לשון? אבל לימודי הערבית לבתי ספר הערביים מאוד חלש, צריך עוד ועוד שעות ללמד את הערבית, ללמד את הספרות הערבית, ללמד על הסופרים ועל המשוררים הערבים. ערבים לומדים על המשוררים היהודים, כן. ולא לומדים על המשוררים הערבים. ילדים פלסטינים ישראלים לא לומדים על מחמוד דרוויש, לא קוראים למחמוד דרוויש, סמיח אל-קאסם, אבל קוראים למשל... ביאליק. לביאליק, כן. כולם מכירים את ביאליק. אין אף אחד שלא מכיר את ביאליק. אני בעצמי למדתי ספרות עברית, למדתי תנ"ך, ועשיתי 4 יחידות ש... כמו יהודייה, זאת אומרת, עוד מעט. אבל את הערב... אין לימודי קוראן? יש לימודי קוראן, אבל בתיכון זה לא חובה. זאת אומרת, זה יחידה אחת שהיא בחירה, לעשות או לא לעשות. אנחנו חייבים לסיים. זהו? זהו. דווקא, יש לנו 15 שניות להגיד שלום. לא, דווקא אמרתי שאני באה היום, אני מזכירה כמה נקודות, בדרך חשבתי על זה שהממשלה צריכה לקחת מה שאני אומרת בחשבון, אז יש כמה דברים. אז הם מוזמנים לפנות אלייך. אז כן, מוזמנים לדבר איתך. תודה רבה, תודה רבה. טוב, אנחנו סיימנו. נגיד שבת שלום, ונהיה פה בשבוע הבא. תודה רבה. להתראות. We'll be right back.